טוב, פרשת מסעי, הפרשה שחותמת חומש במדבר. ערב הכניסה לארץ, כמו שהרמב"ן פותח, כן, הרמב"ן פותח את הפרשה שזה אחרי שמלחמת השם במדיין, כן, המלחמה במדיין, כשהקדוש ברוך הוא אומר מפורשות למשה רבינו, אחר תאסף אל עמך, כן, נקום נקמת השם במדיין, כן, אחר תאסף אל עמך, כן, ומה שמצוין גם, המסירות נפש של משה רבינו, כן, הקדוש ברוך הוא ציווה, משה רבינו מקיים, למרות שהוא יודע שבפשטות, לפי מה שהקדוש ברוך הוא אומר זה הבה תליא, זאת אומרת, משה רבינו יכול, לכאורה, יכול היה לדחות, לעכב, כן, היום יש את, כן, התמחות כזאת בלעכב, מעכבים, לא... לא דוחים את הדברים לגמרי, רק מעכבים אותם ובזה מורידים אותם בעצם, כן, חוכמת העיכובים. אבל משה רבינו מיד זריז מקיים מצוות השם, שוב, למרות שאחר תאסף אל עמך, ובעצם אחרי, כן, הרמב"ן ממשיך, כיבוש עבר הירדן המזרחי, חלוקת, כן, סוף הפרשה הקודמת, החלוקה לבני גד ובני ראובן, חצי שבט המנשה, בעצם אנחנו עומדים ממש זה ערב הכניסה לארץ, כן, והם הם הדברים גם שבתחילת חומש דברים, בו הורשו את הארץ. תראו, בדרך כלל אנחנו אומרים רובו ככולו, כן, היה אפשר לומר שרובה ככולה של הפרשה עוסקת בעצם ב... כן, כל מה שקשור לבוא הורשו את הארץ, זה בעצם רובה ככולה של הפרשה, וזה לא מדויק. כי נראה לי שזה יותר מזה, זאת אומרת, נראה לי שזה לא רובה ככולה, אלא כולה ככולה, ממש כל הפרשה כך נראה. זאת אומרת, אחת לאחת, אני אומר, הנושאים, תת נושאים שמובעים בפרשה, נראה לכאורה אחת לאחת שהחיבור בין כולם, וזה מפורש לידיע בפסוקים, כן, זה לא על דרך דרוש או על דרך הסוד, אלא ממש הפשט הפשוט בכתובים, בכתובים בעצמם. טוב, אז בעזרת השם על זה נתעכב, על אלה מסעי, פירוט המסעות, משמעות פה פירוט המסעות. עכשיו, שוב, אני חייב לומר שלגבי אלה מסעי, יש כיוונים מכיוונים שונים, בעזרת השם נעסוק בזה, אני אומר, אני בעזרת השם עובר בזריזות על הפרשה, אבל נחזור לאלה מסעי. מה? זה לא קשור. אני אומר שזה הכי קשור, אבל בסדר, טוב. השאלה את מי שואלים, בסדר. אז בסדר, אתה אומר רובו ככולו. אני אומר כולו ככולו, בסדר, אוקיי, בסדר, נתווכח על זה, נגיע, נתווכח. הלאה. כן, והורשתם אותה וישבתם בה. כן, הרמב"ן אומר, אל דעתי זו מצוות עשה, כן, הרמב"ן המפורסם, בפרשה. אבל הרמב"ן עוד יותר מפורסם, הוספות לספר המצוות, מצוות עשה ד' של הרמב"ן, כן, המקור כאן, והורשתם אותה וישבתם בה, כן, הרמב"ן מפורסם, על דעתי זו מצוות עשה, כן, פה נצטווינו, כן, כל מה שמצאנו בכלל התנ"ך, בכלל חז"ל, כן, כל מה שהכוזרים הרבה, כן, שפחה, כן, כל הגזרות שגזרו מישהו בארץ ישראל, כן, הבסיס להכל, היסוד להכל, אבל זה כתוב, אומר הרמב"ן פה בפרשה, והורשתם אותה, לא נכנס פה לדין ודברים, רש"י מפרש אחרת. א', רש"י מפרש והורשתם לגרש את הגויים. ב', רש"י מפרש שזה בלשון תנאי. אם תורישו, אז וישבתם, אז תרשו, אם תורישו, תרשו, ואם לא, והיו לסיקים בעיניכם, מצינים בצדכם, וצררו אתכם על הארץ, כן, כל זה פירוש רש"י. הרמב"ן,
מה? בפשטות לפי רש"י זה לא מצווה, על כל פנים פה. על כל פנים בפרשה, לא. אולי במקום אחר, יש מקום לדון. והרמב"ן נוקט שפה זה המצוות עשה, כן, מצוות ירושת הארץ, ובעצם, שוב, המצווה מחולקת לשניים, על יבדי רמב"ן. ירושה וישיבה. כן, ירושה היינו בעלות, בעלות כללית ובעלות פרטית, וישיבה, כן, ישיבה שבעצם בפשטות, שוב, לא נכנס להגדרות, לגדר של המצווה, איך זה שני חלקי מצווה שחוסים תחת קורת גג אחת, מה היחס שביניהם, אבל נאמר באופן אחד, הישיבה זה הוצאה לפועל ומימוש של הבעלות. ושוב, זה אין במישור הכלל ואין במישור הפרט. זה נכון גם וגם. טוב, האור החיים מביא את פירוש רש"י ורמב"ן, מצדד לשונית ובהקשר, בהקשר הפרשייה, כרש"י אין מלשון והורשתם, אין מההקשר, מה שהזכרנו גם מסוף אותה פרשייה. אבל אני אומר, תראו, איך שלא נפרש, אמרנו, כל זה הערת אגב, אבל איך שלא נפרש, ברור שזה ישירות לירושת הארץ, לבוא הורשו את הארץ, בין אם זה לשעה, בין אם זה לדורות, אבל ודאי שזהו ההקשר, המשך, גבולות הארץ. כן, חד משמעית. פירוט הנשיאים, כן, אשר ינחלו את הארץ. כן, שוב, אז כל הפירוט הזה של הנשיאים, המגמה מפורשת בכתוב, אלה שמות האנשים אשר ינחלו לכם את הארץ. שוב, אם בפרשת פנחס יש את המניין, ולאלה תחלק הארץ, כן, וכל הסוגיה שם, לבאי הארץ, ליוצאי מצרים, למי נתחלקה הארץ, כן, משונה נחלה זו מכל נחלות שבתורה, כן, כל נחלות, חיים יורשים את המתים, פה מתים יורשים את החיים, כן, כל מה ש... כן, בגמרא ביש נוכלים. אז פה, אז מי נוכל? הנשיאים. ערי הלוויים, 42 ערי הלוויים, 6 ערי המקלט, שוב, כל זה כמובן בתוך חלוקת הארץ, אז יש גם הקצאה, 42 ערי הלוויים, 6 ערי המקלט, כן, שגם הם ערי לוויים, אבל הם ערי מקלט במוצר. הגמרא במכות אומרת את החילוק בין ערי הלוויים בכלל, שהם גם קולטות, לבין 6 ערי המקלט. כששוב, ההקשר הוא ברור בנוגע לחלוקת הארץ. יש עוד תוספת, כן, ולא תחניפו את הארץ, כן, בסוף הפרשייה הזאת, כן, פרשת ערי מקלט, פרשת רותחים, פרשת ערי מקלט, כן, אומרת התורה, ולא תחניפו את הארץ אשר אתם בא, כי אדם הוא יחניף את הארץ, ולארץ לא יחופר לדם אשר שופח בה, כי אם אדם שופחו, לארץ לא יחופר, וזה דבר כשלעצמו הוא פלא, לארץ לא יחופר, מה זה חטא הארץ? הארץ חטא, לארץ לא יחופר, כן, ולא תטמא את הארץ אשר אתם יושבים בה, אשר אני שוכן בתוכה. כן, אז אני רק קורא את פירוש רש"י, שוב בקיצור, כן, ולא תחניפו ולא תרשיעו, כתרגומו ולא תחייבון, כן, לא תרשיעו את הארץ, כן, אמרנו דבר שאומר דרשני, כן, אשר אני שוכן בתוכה, אומר רש"י, כאילו, מה הקפדה, על מה הקדוש ברוך הוא מקפיד פה, אז ברור, עכשיו אפשר לשאול את זה מכמה כיוונים, ברור שיש, תראו, מעבר לכל זה, ברור שיש קפדה על עצם שפיכות דמים, כן, הרמב״ם כותב ששפיכות דמים זה... כן, הדבר היותר חמור שאפשר להעלות על הדעת, כן, ממעט צלם, הדמות, שופך דמים, ודאי, אני אומר, לא גורע מחומר, כן, חומר של שפיכות דמים, ברור. ובכל זאת, יש פה זווית בשפיכות דמים שהיא הרשעת הארץ, כן, לא תחניפו את הארץ ולא תרשיעו, כן, ולא תטמא את הארץ. שוב, מה הנקודה פה? כן, אשר אני שוכן בתוכה, אומר רש"י, שלא תשכינו אותי בטומאתה. אומר רש"י, טוב, אני אומר גם,
כל דבר פה אומר דרשני, אני אומר לא, לא נתעכם, אני רק מציין את זה וממשיך הלאה, אבל אומר רש"י שהקפדה זה אם אתם מרשים, אם אתם שופכים דמים, אתם מרשים את הארץ, היינו, אתם לא, אלא אם כן, אלא אם כן יש תיקון. אם יש תיקון, קרי, הרי מקלט, קרי, להרוג את הרוצח. כן, ולא תיקחו כופר לנפש רוצח שהוא רשע למות, אסור לקחת כופר. שזה התיקון. אני אומר, ואם לא, כן, מרשים את הארץ ולא תטמא, כן, את הארץ אשר אני שוכן בתוכה, אני קורא בדילוג, היינו, אני מסביר את רש"י, היינו, שכביכול אתם כופים על הקדוש ברוך הוא לשכון בתוך הארץ, כי הקדוש ברוך הוא שוכן בארץ, כן, בארץ שהכנפתם אותה, שהרשעתם אותה, שחייבתם אותה, ואתם מכריחים אותי לשכון בה, כביכול, בעל כורחי. זה פירוש רש"י, זה פירוש רש"י. אני אומר, כל הדברים פה אומרים דרשני, אני ממשיך הלאה, אבל זה ודאי נקודות... טוב, סוף הפרשה, בנות צלופחד, כן, שחיבבו את הארץ, כן, בני מנשה באים ואומרים, כן, שאם בנות צלופחד הן יורשות, ושוב, פרשת פנחס למדנו שבנות צלופחד יורשות בארץ, כן, ואם ינסו לשבט אחר, כן, ונוספה נחלתם, כן, נחלת אותו שבט, נגרע נחלתם, נחלת אבותינו, כן, אז מה הנקודה, ונגרע נחלתם, שינו הנחלות, זה, כן, זו הטענה של בני מנשה, כן, שורה תחתונה, לא נכנס למה שהגמרא אומרת, אבל הגמרא כן אומרת, שוב, איך זה עולה בקנה אחד? הטוב הן תהיינה לנשים, אך למשפחת מטה אביהם תהיינה לנשים. כן, הגמרא אומרת שבאמת כן ניתנה להם רשות להינשא למי שרוצות. על כל פנים, יש פה לה, ולא תסוב נחלה לבני ישראל ממטה אל מטה, כי יש בנחלת מטה אבותיו ידבקו בני ישראל. היו שנים שהייתי מזכיר דברים של התפארת שלמה מרדומסק, כן, בקצת, אני אומר, גם לחדד את ההכרה, ההבנה, המשמעות, עומק המשמעות של הארץ, ארץ ישראל, כן, ארץ ישראל, שהקדוש ברוך הוא ייעד אותה לעם ישראל, שהקדוש ברוך הוא שוכן בתוכה, כמו שראינו בפסוק קודם, כן, אשר אני שוכן בתוכה, זאת אומרת, הפסוק אומר, אשר אתם יושבים בה, אשר אני שוכן בתוכה. כן, כי אני השם שוכן בתוך בני ישראל. אגב, שוב, המכלול של הפסוק זה הארץ שאתם יושבים בה ואני שוכן בתוכה, כי אני שוכן בתוך בני ישראל ששוכנים בארץ. אני אומר, זה ההקשר, זה הפסוק, שוב, סוף הפרשייה הקודמת. רב שלמה אלה מרב דומסק, זאת אומרת, אני חושב שזה כתוב בתפארת שלמה, אומרים שהוא חזר על הדברים, הוא אומר צא וראה, הוא אומר צא וראה, כמה הקפידה התורה על הנחלות ולא תסוב נחלה, כן, כל שבט והנחלה שמתאימה לו, לשבט הזה, כן, היינו בתחילת פסחים, כן, ומידן, כן, השייכות, כן, השייכות בין השבט לבין הנחלה, שיש שייכות נפשית פנימית עמוקה בין השבט לנחלה. כותב ואומר התפארת של עומר אדומסק, שאם כל כך כל כך הקפידה התורה, כן, עניינה של הארץ הקדושה, ארץ ישראל, כן, אז כשגויים יושבים בה, בזמנו כשגויים שולטים בה, כשיושבים בה, אז כמה צריך לבכות על זה, כן, כמה צריך להבין עד כמה המציאות חסרה, עד כמה היא צריכה תיקון, עד כמה צריך למסור את הנפש של זה, עד כמה התורה מקפידה על זה. כן, עד כאן תורף דברי התפארת שלמה אומר אדומסק. זה איזושהי סקירה קצרה של הפרשה, חזור לתחילתה מסעי. ובסדר, אני מסכים לגמרי, מסכים עם השאלה על מה ולמה נכתבו כל המסעות. אני אוסיף לזה עוד נקודה, כן, שזה נקודה שנייה במחלוקת אבן עזרא ורמב"ן. כן, הכתוב אומר, ויכתוב משה את מוצאיהם למסעיהם,
על פי אדוני ולמסיים למוצאיהם. כן, נחלקו אבן עזרא והרמב"ן על פי השם, על מה זה עולה? זה עולה על הסיפה או על הרישה? האם זה עולה על למסיים על פי השם או ויכתוב על פי השם? כן, מפרש אבן עזרא על פי השם דבק עם למסיים. כן, היינו, כן, וזה בעצם מה שלמדנו, פרשייה שלמה במסעות, על פי השם יחנו, על פי השם יישאו, את משנה את השם שמרו, על פי השם ביד משה, כן, כל המסעות, כן, זה חוזר שוב ושוב, מודגש, על פי השם, על פי השם, יחנו, יישאו, הכל על פי השם. אומר אבן עזרא, בקיצור נמרץ, התורה חוזרת ונשאל את זה פה גם בפירוט המסעות, פירוט וכלל המסעות, כן, כל רשימת המסעות, אז התורה חוזרת ומדגישה על פי השם, מה שכבר ראינו. כאן מפרש אבן עזרא. הרמב"ן פותח בטעמי רש"י ורמב"ם למסעות. כן, מה המשמעות של פירוט המסעות? מה עניינם? מה התורה באה ללמד אותנו בזה? אחרי שהרמב"ן מביא את הטעמים, ובעזרת השם נשתדל לגוע בטעמים כמה שנספיק, אומר הרמב"ן כך, והנה מכתב המסעות מצוות השמי, מן הטעמים הנזכרים, רש"י, רמב"ם, או מזולתן, עניין לא נתגלה לנו סודו. כי מדומה שהרמב"ן רומז, כן, הרמב"ן רומז, שנכון, יש טעמים, אבל יכול להיות שהם גם מעבר לזה, ומסתבר, נראה, שמסתבר שיש מעבר לזה, מוסיף הרמב"ן, לא נתקלה לנו סודו, כן, עניין כל כך עמוק ונסתר, שלא נתגלה לנו, לא נתגלה לנו סודו. כן, כי על פי השם אומר הרמב"ן, דבק עם ויכתוב משה, כן, ולא כמו אבן עזרא. אדרבה, כן, מה שאבן עזרא אומר, כמו שנשנה, כמו שלמדנו, כמו שהתורה מפרשת פרשת בעלותך, אומר הרמב"ן, נכון, אדרבה, זה נכתב, אז אין צורך לחזור על זה. פה על פי השם דבק בויכתוב, ויכתוב על פי השם. טוב, אבל זה לכאורה פלא פלאים, ויכתוב על פי השם. בסדר, כל התורה כולה על פי השם. למה זה צריך לחזור על ויכתוב על פי השם? מה, זה לא ברור. כאילו, מה נשתנה? ויכתוב על פי השם. אז הרמב"ן רומז, שזה בעצם הכוונה, יש פה עניין נסתר. אני אומר, כדרכם של דברים גם, תראו, רגילים לומר, כמה שהפסוקים סתומים יותר, אז כנראה שזה פתח לסודות, מה שגם הרמב"ן פותח פתח ורומז רמז לסודות. כן, לרוב סתימת הפסוקים, כן, פה נמצא הסוד. כן, פסוקים שהם יותר פשט, אז פשט, בסדר, אז יש פשט. פסוקים שלפעמים, אולי, קשה לקבל את הפשט, אז פה זה הסוד, זה מה שרומז הרמב"ן. טוב, כן, השאלה הגדולה, בעקבות הפתח הזה שפותח לנו הרמב"ן, מה כתוב בא ללמדנו? נזכיר לפחות שישה כיוונים, נשתדל... כן, קודם כל רש"י בעצמו שני כיוונים מביא רש"י, להודיע חסדיו של מקום, כן, אבל בשביל גזר עליהם את התלם עניין במדבר, כן, לא תאמר, היו נעים ומטולטלים ממסע למסע, כן, ולא הייתה להם מנוחה, אלא סך הכל 42 מסעות, י"ד בשנה הראשונה, כן, קיצור, רש"י עושה חשבון, כן, והעניין בסופו של דבר זה להודיע חסדיו של מקום, כך אומר רש"י, כן, להודיע חסדיו של מקום. בעוד אופן כותב רש"י, כן, זה כותב רש"י מיסודו של רבי משה הדרשן, כן, ורבי תנחומא דרש בו דרשה אחרת, למשל למלך שהיה בנו חולה והוציא לו מקום רחוק לרפותו, אני אומר, אגב, המשל והנמשל, בנו שהיה חולה, אז איפה הוא היה חולה? הוליכו למקום רחוק לרפותו ובחזרה,
כאן ישנו, כאן הוכרת, כאן חששת בראשך. לכאורה החול יהיו בארץ ישראל. זה הפשט. והוא לקח אותו למקום רחוק להתרפא, כאילו מצרים, מה? כן, כן, קור הברזל, כן, קור הברזל. מעונים מצרים, קור הברזל. היינו, אז ודאי, מצרים זה לא מקום של רפואה, כן? ככלל. אני אומר, יש מקום של רפואה זה ארץ ישראל, זה נכון. אבל פה, כן, משל איזשהו חולי, שוב, אם תרצו החקירה, כן, אני חושב שעמדנו על זה בזמנו, רמב"ן פרשת לך לך, ברבנל, מהר"ל בגבורות פרק ט', על מה ולמה, אבל שוב, בגדול, כל זה, השיטות השונות, כן, הגמרא בנדרים למד ב', השיטות השונות, זאת אומרת, מה מוגדר פה כחולי? טוב, וממילא שוב, מצרים לענייננו, שוב, בהקשר, לא מצרים כמצרים, ככלל, אלא לענייננו, כן, זה מקום הרפואה, כך גזרה חוכמתו, זה מקום הרפואה, ובחזור, אז המלך עם בנו אומר, זוכר, כאן ישנו, כאן חשת בראשך, כאן הוכרנו, טוב, זה דבר כשלעצמו הוא פלא, אני אומר להבין, אני אומר, קודם כל את המשל והנמשל. תראו, זה מתחבר. כן, הספורנו מפרש, אלה מסעי רצאי להתברך שיכתבו מסעי ישראל, הודיע זכותם בלכתם אחריו במדבר, בארץ הזרועה, באופן שהיו רואים להיכנס לארץ. האמת שנראה שהספורנו חוזר על זה, הזכרנו את זה גם, חוזר על זה שוב ושוב בחומש במדבר, כן, חומש ובלכתך בדרך, חומש המסעות. כן, הפסוק שקראנו אותו בהפטרה שבת שעברה. כן, הפטרת שבת שעברה, ההפטרה הראשונה מהתלתה דפורנותה, כן, שהנביא מסיים, ההפטרה מסיימת, הנביא מסיים בהפטרה, כן, זכרתי לך חסד נעורי, חמת כלותי, חלקתך הרי במדבר ואצלו לא זרועה. זה נכון לכלל חומש במדבר, זה נכון פה למסעות. מתקשר איכשהו ב... תראו, אני אומר, בין כך ובין כך, אני חוזר לתנחום הברש"י, זה חיבתן של ישראל. אם רבי משה הדרשן, זה חסדי המקום. תנחומה... זה חיבתן של ישראל, כן, משל למלך ובנו. בספורנו זה זכותן של ישראל. כן, הרמב״ם במורה, כן, מביא אותו גם הרמב״ן שהזכרנו. כן, בקיצור אומר הרמב״ן, כן, בעתיד, כן, כל יציאת מצרים והמדבר זה דברים שבשמועה. ויחזבם השומע, כן, יש חשש שהשומע עלול לחזב. כן, יגידו, כן, יחשבו, יתנו, עמידתם במדבר, זה היה קרוב מן היישוב. כן, יפחיתו, יערערו על כל הניסים. כן, אומר הרמב״ם, לכן פרט את כל המסעות, השמות, המקומות, הכל, לאמת בוודאות, באמיתות, באמיתות הנבואה. כן, כמו שאנחנו לומדים על המדבר, על ניסי המדבר, על דור המדבר, כן, כך כותב הרמב״ם. טוב, אני רוצה להוסיף עוד, מה זה להוסיף? יש את האור החיים הקדוש, כן, הרבה מאוד, אני חושב, מסתעף ונכתב על פי ומתוך דברי האור החיים ובהרחבה מרובה. כן, אני אומר בקיצור נמרץ, הדברים של האור החיים. כן, הוא שואל שתי שאלות. א', הוא שואל, אלה מסעי, אלה פסל את הראשונות. כן, משמע שאלה המסעות. כן, שואל האור החיים, כן, לא שאנחנו לומדים בתורה איזה משהו כל כך מיוחד במסעות האלה. כן, אומר האור החיים, מצאנו מסע, מריבה, מי מריבה. על נסותם את השם, כל הניסיונות, קברות התאווה, עגל, מרגלים.
מה העניין הכל כך גדול שבמסעות האלה? כך שואל האור החיים. ועוד הוא שואל, שאלה לשונית, למה לא כתוב חניות אל המסעות? כן, בקיצור נמרץ, התשובה של האור החיים, אולי אפילו קצת תרגום ללשוננו, ששוב זה מתחבר ישירות לחסידות, והחסידות כמדומה, כן, הדברים של האור החיים מצמיחים כנפיים, שפת אמת, בכלל. כן, עניין של תיקונים, העלאת ניצוצות, כן, כל מקום והתיקון שלו. שוב, אני אומר, אור החיים הקדוש אומר את זה בלשונו, משהו שיותר מכוון אל הסוד. החסידות לוקחת את זה כמדומה יותר אל הנפש והאבוידה. שוב, אני אומר, יש פה גם חשבון של הכלל והפרט. זאת אומרת, במקור, זה ודאי שזה הכלל. כן, אם בלשונו של השפת אמת, כן, השפת אמת כותב ממתת, כנגד ממתת מסעי שערי תומעה, כן, שעצור בכלל ביציאת מצרים, ואחר כך תגנו המסעות בפרט, עם זין מסעות שחזרו לאחרויהם, כן, מה שרשי מביא בחומש דברים, אז תוסיף לממבט, עוד זין, זה ממתת, ממתת שערי תומעה, וזה מעלה גדולה למשה רבינו, שחזר לבני ישראל, כל תהלוכות הנגדו מצד מצרים וביאתם לארץ, כל זה בנוגע לכלל. שוב, זה אומר, זה מעין דרכו של האור החיים. משליך ישירות, השפת אמת, ושוב, זה חוזר וחורז בפסקאות של האור החיים, שבשפת אמת בפרשה. כשאני אומר, היסוד בפשטו זה דברי האור החיים. וכן צריך להיות לכל איש ישראל שנקרא מהלך, כן, אז גם הפרט ישראל מהלך, וצריך לזכור בסוף כל מדרגותיו, כל אשר עבר עליו מהתחלת מהלכו, כן, מה שנקרא שוך סיכום, היינו גם אחרי כל הגלגולים שאדם עובר, כן, ומגיע למקום שמגיע ובעזרת השם ברוך השם מתקדם ומצמיח כנפיים, אבל כן, צריך איזשהו סיכום, צריך איזשהו תמצית, איזושהי חזרה. כן, כמו מעלה גדולה משה רבנו שחזר לבני ישראל, את הלוחות הנהגתו מציאת מצרים, ומדמייתם לארץ, אותו דבר גם כל מהלך, כל איש ישראל, כל איש ישראל שנקרא מהלך. כן, צריך לזכור בסוף כל מדרגותיו, לעשות איזשהו חשבון, סך הכל, איזשהו סיכום. כן, וכן מצינו ביעקב אבינו, כן, לא שכח, כן, אחרי כל מה שעבר, במקלי עברתי את הארדן הזה ואתה הייתי לשני מחנות, כן, כל אשר עבר עולה בתח קו שנה, לא שכח מדרגה הראשונה והגלגולים ומה שעבר וללמוד ולהפיק לקחים ושוב, העלאת ניצוצות. שוב, האור החיים, הקבלה, החסידות. טוב, אבל אני רוצה לומר עוד פשט. מה? מה, מה, מה הצורך בזה? כי זה באמת, תראו, יש עוד פסקה בשפת אמת, כן, שמצד אחד יש פה ריחוק, מתרחקים ממצרים, זה מצד אחד. מצד שני, המסעות זה קניין מעלה. כן, הוא כותב בשפת אמת, אני חושב שזה, הרעיון הזה חוזר שוב ושוב. כן, וכל מסע נדחקו יותר ממצרים שבאו לארץ ישראל, כן, צריך להיות הרצון של אדם בפרישותו מגשמיות כדי להידבק בשם יתברך, שיוכל להיות בר לבב. לא מצד שנבזה בעיניו הגשמיות. ולכן נתן לקדוש ברוך הוא לגשמיות. בעצם אומר השפת אמת, זה לא התנתקות מהגשמיות, אלא, כן, מה שקובלנו, קידוש, לקדש, לקדש את החומר, זה בעצם העניין. זאת אומרת, כשחוזרים לכל המסעות, זה באמת איך אנחנו מתקנים הכל. זה לא, אוי, בסדר, ברחנו, יצאנו ממצרים. אני אומר, זה לא בריחה, אלא זה באמת תיקון. כן, זה ההבדל בין פרישות לשמה לבין קדושה. פסילת ישרים, תיקון. כן, זה הבדל בין תשובה מאהבה ותשובה מהירה. כן, כן, כן. כן, או בסדר, אם תרצה תרגם את זה גם הלוך אלה מייסה.
כן, בעלי תשובה שהתנתקו לחלוטין, או שלקחו הכל ולוקחים הכל ומקדשים, כן, כן. טוב, אני בקיצור נמרץ, נגמר הזמן. אלה מסעי פשט הפשוט, ארץ ישראל. עכשיו, זה שזור בפירושים שהזכרנו, זה, כל פירוש פירוש זה נכנס בצורה כזו או אחרת, אבל לקחת את זה כעיקר. הכנות, ממתת שערים, לא רק לצאת ממתת שערי תומה, ממתת שערי כניסה לארץ ישראל, יהיה רצון שנזכה.